דרך ארוכה עוד לפנינו. עם חיילים אותם נניס, איזה אוסף של חסרי אונים. אבל אומר זאת בקיצור, שאצלי תצאו גברים, זה ברור. גם שלוות הנפש אך עם אש בפנים, כי אם קצת רגש ואז מנצחים. אתם חסרי שדרה ונמושות ומצבכם ממש חמוד, אך אצלי תצאו גברים, זה ברור. אין לי כבר כוחות להתאמן, זה אותי ממש מרתיח. לא הייתי מעולם מושלם לספוט. גוד כהוגר מעצבן, האם להתחפש אצליח? לא בילדותי למדתי לשחות. הם מהירים כמו זרם מים, וחזקים כמו השערה, ועוצמת פעמי של אש לוהדת. היסטוריות קודרת אדירה, בשער אנו נתגונן. אם לחיות חפצתם יש להתגונן. מי שלא בנוי לקרב ראוי שילך, הוא כאן גמור. כי אצלי תצאו גברים, זה ברור. חזקים כמו השערה, ועוצמתם היא של אש לוהטת, היסטוריות קודמת.